כל התינוקות שנולדו החל מאפריל 2008 ועד עכשיו חוגגים בשנה הזאת, ההורים מברכים אותם באתר האינטרנט. שוב, אתם מוזמנים להיכנס לאתר ולראות את זה. מהצד השני, 100 חברים שהגיעו לגיל 100, משלום גילוס, שאתם רואים אותו פה בתמונה, הוא נולד בתל אביב, והוא גם היום, בימים אלו ממש חוגג 100 שנים. צילום המאה, הצילום ההיסטורי, שהוא התאריך המכונן שאליו אנחנו מתייחסים, נציין אותו ב-17 לרביעי. אומנות בקהילה ביפו, 5 בתי ספר שבחרו בדרך של אומנות פלסטית במגוון של פרויקטים מיוחדים לציין את הנושא. מהצד השני, דרך המוזיקה, אנסמבל מיומנה ביוזמה משותפת איתנו בחר, עשה אודישנים בכל בתי הספר והשתלב בתוך תוכנית המאה. רק עיר כמו תל אביב יכולה לתת תעודת תושב לברווז, שגם הוא צמח קריקטוריסטים, מוביילים, 11,000 ילדי גני ילדים בימים אלו ממש תולים את המוביילים שהם עשו עם ההורים בגנים, בחלונות, במרפסות. מצד שני, 5 בתי ספר לאומנות גבוהים עם מוביילים שיוצגו מחוץ ל... תתייחסו לארבעה ימים הראשונים. הנה, אני רואה כאן כבר יש אנשים שמכירים את זה בעל פה. ארבעה ימים הראשונים הם היום, רביעי וחמישי, זה כנס המאה, אתם כמובן כולכם מוזמנים. יום חמישי בערב, כולכם תהיו איתנו בטקס בבית ביאליק. יום שישי, המפגש עם המשלחות מחול בגני שרונה, ולבסוף במוצאי שבת, מופע הפתיחה. עם איזושהי סיבה מישהו לא קיבל איזושהי הזמנה או יש איזושהי בעיה, אנחנו כמובן כאן. ולבסוף, כדי לתת את ההרגשה באמת היפה והמיוחדת שראש העירייה דיבר, אני רוצה לתת לכם בבקשה סרטון של 3 דקות, שאני חושבת שיכניס את כולנו לאווירה המיוחדת של החג. תודה רבה. תודה אילה. הגלים והחום, קולות הזהב
קוסום בבטון, העיר הלבנה שרויה בחלום, בראש מגדלים נישאים למרום. הכרח הסואן חוגג שני עולות, חלום שהיה אגדה בחולדות, חלום שהיה אגדה בחולדות, חלום שהיה אגדה בחולדות. קשבי, אתה צועק בין שתי ישיבות. תודה רבה לך. אני מבקש את כולם לקחת נשימה ארוכה, להחזיר את האורות. תודה לעינה. אנחנו עוברים לישיבת מועצה מן המניין, מספר 5, 30 לשלישי 2009. אני פותחת את הישיבה. ועל סדר היום שאילתות, בבקשה, ראש העיר. שאילתה מספר 12 של חבר המועצה. כן, שאילתה, כבוד היושב ראש, חברי מועצה נכבדים, שאילתה מספר 12. הגבייה באמצעות חברה קבלנית נעשית לפי הוראות הדין, לרבות חוק הוצאה לפועל והתקנות על פיו. על פי החוק קיימת רשימה מפורטת של פריטי מטלטלין שאסור לעקלם, וקבלני ההוצאה לפועל מועסקים על ידי אגפי הגבייה המונחים שלא לעקל את אותם מטלטלים המנויים ברשימה הנ"ל. הנחיות לגבי אופן הביצוע העיקולים מועברות לקבלנים ישירות על ידי האגף בפגישות עבודה ונהלים כתובים ותדריכים. ככלל ביצוע, שרה, אני מבקש, אני צריך לדבר, שרה, אני מבקש לא להפריע. ככלל ביצוע העיקול נעשה רק לאחר משלוח הודעות והתראות לחייב ומתן שירות בידו להסדיר החוב. ראוי להוסיף כי כל התלונה לגבי אופן פעילות הקבלנים נבדקת אישית על ידי מנהלי האגפים הרלוונטיים. במידה ומתברר כי אירעה תקלה כלשהי בפעילות הקבלנים, דואגת העירייה להתנצל בפני התושב, וככל שנגרם לו נזק כתוצאה מאותה תקלה, דואגת העירייה לפצותו בגין אותו נזק. שאילתא מספר 13. העירייה גאה על כך שמערכת החינוך העירונית זכתה לפרס מטעם משרד החינוך. ראוי ונכון כי תושביה, ראוי ונכון, היא מונחת לפניכם. ראוי ונכון כי תושבי העיר ידעו על הישג זה ויהיו שותפים לגאווה של כולנו על כך. תקציב הפרסום שכלל מודעות בעיתונות הארצית והמקומית עומד על סך 95,000 ש"ח, והוא חלק מהתקציב השוטף של דוברות העירייה. שאילתא מספר 14. רמת הסף של הקרינה המותרת לא הוגדרה. כן. אני, על כל דבר שאני עוסק בו, יש מישהו שאומר מופרז, יש מישהו שאומר שלא מופרז, אני תמיד מוכן לשמוע, לשקול, ובעתיד להפיק את הלקחים. אני מודה לכבודו. רמת הסף של הקרינה המותרת לא הוגדרה בתקנות הקרינה הבלתי מייננת לשנת 2008, ולכן קיימת מחלוקת בעניין זה בין דרישות המשרד להגנת הסביבה לבין חברת החשמל. למרות זאת, ביום 15 לשלישי 2009 דרש הממונה על התחום במשרד להגנת הסביבה מחברת החשמל לפעול לאלתר להפחתת רמת הקרינה במקום, ובכלל זה החלפת רשת המתח הנמוך לרשת מבודדת. הרשות לאיכות הסביבה בעירייה מיודעת ושותפה לטיפול של המשרד להגנת הסביבה, שהוא המוסמך בעניין זה. יש לציין כי מדובר ברמות נמוכות של קרינה, במידה ויעשה הטיפול הנדרש כאמור, תיפטר הבעיה. שאילתא מספר 15. סדרת הניהול המקצועי בעירייה כפופה למנכ״ל העירייה ומונחית על פי החלטות מועצת העיר, ראש העירייה, בהתאם לקבוע לחוק. סמכויות סגני ראש העירייה, כל אחד בתחומו, נגזרות מסמכויות ראש העירייה והנחותיהם לאנגרינג המקצועי, ככל שיש צורך בכך, נעשות באמצעות מנכ״ל העירייה והמנהלים הרלוונטיים כדלקמן: דורון ספיר, בתחום הפיתוח העירוני, מהנדס העיר וצוותו, אסף זמיר, תחום קהילה, נוער וספורט ותיירות, מנהלת מינהל החינוך והתרבות ומנהל אגף כנוס, מיטל להבי, תחום משאבי חינוך לגיל הרך, מנהלת מינהל החינוך, התרבות וסגנה לענייני מינהל, פאר ויסלר, תחום הסביבה, ממונה על פרויקטים בתחומי איכות הסביבה, סמנכ"ל תפעול ואיכות הסביבה וצוותו. שאילתא מספר 16. גולדרינג, שאלה נוספת.
במהלך השנים 2007, שאילתה מספר 16, במהלך שנים... אז הוא שאל שאלה נוספת, מה אני יכול לעשות? יש תשובה לדבר הזה. הרי שאלת... הרי יש שאילתה. איפה השאילתות פה? כל אין שואלים כל כך הרבה שאילתות. שאילתה מספר 22 עוסקת בעניין הזה. אם תתעמק, תמצא שם גם את התשובה. אני מודה לך. במהלך השנים, שאילתה מספר 16. במהלך השנים 2007-2008 אכן נעשתה בדיקה התכנות להורדת כיכר דיזנגוף. הבדיקה כללה בדיקה תחבורתית להיקפי התחבורה הציבורית הנוכחית ולהיקפים שיהיו לאחר מימוש ראי הארגון לתחבורה ציבורית. ממצאים הראו על בדיקה חיובית, הווי אומר שניתן להוריד את מפלס הכיכר לאחר הסטת התנועה הציבורית על פי הראי הארגון. בנוסף נבחנו חלופות תכנון למרחב הציבורי של הכיכר החדשה ודפנות הבניינים סביבה. נכון להיום טרם התקבלה החלטה לגבי הפרויקט לנוכח שני נושאים שטרם זכו למענה: מועד האפשרות להסטת תנועת האוטובוסים התלויה בראי ארגון התחבורה הציבורית והיקף העלויות הסופיות של הפרויקט. כל הדברים האלה אנחנו נדון בהמשך. הרי ארגון של התחבורה הציבורית מתוקצב על ידי משרד התחבורה במלואו. ולכן הם לא מופיעים בתוכנית העבודה שלנו, מפני שלא אנחנו עושים אותם, מפני שהרי ארגון בתחבורה הציבורית, וזה אחד הדברים שאני חוזר ואומר לכם, אבל מדי פעם אתם ממשיכים לשאול ולשאול אותו דבר, למרות שאתם לא מקשיבים. במדינת ישראל, התחבורה הציבורית, כל הסמכויות לביצוען מסורות לידי מדינת ישראל. גם התקצוב בא מידי מדינת ישראל. יש נועלים הקבועים שאם הייתם לומדים אותם, הייתם גם יודעים איך מתבצע הנושא של המימון. ולכן כל פעם שתגידו את זה, זה לא ישנה את העובדות. בדיוק כמו שאותה מודעה שאמרה שחולדאי אחראי לזיום הים בגלל הביוב שהיה תקלה בקריית אונו, באור יהודה. מה לעשות? העובדות הן קצת שונות. חברים, תנו לי להמשיך. התמהיל התרבותי בשאלה מספר 17. התמהיל התרבותי של אירועי שנת המאה לעיר גובש בתהליך ארוך ומעמיק של שיתוף ציבור רחב מאוד. עבודת המנהלת לוותה בוועדת היגוי ובמועצה ציבורית שלה 60 חברים המייצגים את הפסיפס האנושי הרחב של העיר. בנוסף נערכו במשך שנה וחצי מפגשים רבים עם אנשי מקצוע, נציגי תושבים וציבור, מחנכים ומנהלי מוסדות חינוך, ראשי ועדי שכונות, מנהיגים של קבוצות דתיות שונות, פעילי שכונות, ראשי תנועות הנוער, מפגשים פתוחים לקהל הרחב, בכירי משרדים ממשלתיים ועוד פורומים שונים. סך הכל השתתפו בהליך אלפי אנשים שהיו שותפים בגיבוש תוכנית התהליכים, הפרויקטים, הטקסים, האירועים והמיזומים השונים. אני מזמין אתכם לפנות למנהלת שנת המאה על מנת לעמוד ביתר פירוט על ההיצע הרב-תרבותי והקהילתי של האירועים המתוכננים, הנותנים ביטוי למגוון האנושי והתרבותי של תל אביב יפו. שאילתה מספר 18. בניגוד לנטען, התקיים תהליך של שיתוף ציבור במשך שנתיים, שבמסגרתו ראש הרשות לתחבורה... ברחוב יצחק שדה ויהודה הימית. לא ידוע לי על כוונה לחבר את משה דיין לכביש מספר 1. שאילתה מספר 19. תשובת ראש העירייה: אין כל קשר בין הניהול הכספי של המתנ"ס למתקן המשחקים. מדובר במתקן משחקים חוץ נמצא כי אינו עומד בדרישות התקן, ולפיכך פורק. בתקופה הקרובה יותקן מתקן חדש לאחר אישור תקציב לנושא. בכל מקרה, מתנ"ס שפירא המשיך לפעול ולספק שירותים לכ... הרכב הדמוגרפי של אוכלוסיית בית הספר ופערים ברמות הלימוד. בוצעה חלוקה לקבוצות הומוגניות במטרה לצמצם פערים ולקדם את התלמידים במיומנויות היסוד. מנהל בית הספר הונחה לעבוד בקבוצות עבודה הטרוגניות תוך מתן מענה לתלמידים המתקשים בהתאם להנחיות משרד החינוך. שאילתה... לא, זה אומר שכאן היה דבר שעשה אותו מנהל בית ספר באופן ספונטני,
הבנתו המקצועית. לא, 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 זה ראוי להגיד. מה בסדר? אנחנו משקיעים בבתי הספר, תראי, מסגרת השאילתות לא נועדה כדי שאנחנו נהל דוסוח ארוך ואת תמציא שאילתות. לצורך העניין אומר לך את זה ככה, עיריית תל אביב יפו מסייעת בהרבה מאוד אמצעים לתלמידים מכל הסוגים ובמיוחד בבתי הספר האלה. גם בבית הספר הזה ישנם אמצעים נוספים כדי לעזור לתלמידים. מנהל בית הספר מתוך שיקול שלו החליט שהדרך שבה הוא משתמש כדי לעזור, הוא לוקח ילדים בקבוצות הומוגניות לנושאים מסוימים כדי לנסות לקדם אותם בתוספת האמצעים שניתנה לו. סיימתי. לא, אתה תפני לי אחר כך, אני לא עונה יותר. לא, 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 סליחה. תסלחי לי, את תפני אליי ואני אענה לך על כל שאלה ואני עונה לך, את באה אליי ומדברת איתי. מסגרת של שאילתה היא שאלה קצרה, שעונים בקצרה, מה לעשות? תתרגלו לעבוד כמו שעובדים כולם. תשובת ראש העירייה, ואני נותן תשובה ארוכה למרות שהייתי צריך לענות תשובה קצרה. במסגרת העבודות היזומות לשדרו קו החוף של הביוב, קו קיוב, בוצע מעקף לקו לצורך ביצוע דחיקת הקו החדש. לצורך ביצוע המעקף ניתן לאיגודן היתר להזרמת שחפים מבוקרת לים בתאריכים 15, 16, 17 בפברואר. סך הכל 72 שעות. אין כוונה להזרמת שפכים נוספת בשנה הקרובה. לא מוכר פתרון הנדסי או מקצועי אחר שיאפשר לבצע את שדרוג הקו, אם יש לך נשמח לקבל. ללא שדרוג הקו הישן, הסכנה לפריצת ביוב בלתי מבוקרת היא גדולה מאוד, כפי שאפיירה לפני מספר שנים. ולכן יש לברך על ביצוע העבודות, כאשר הזרמה היא מבוקרת, והיא מתבצעת אך בחורף, כשהחופים סגורים לרחצה. זיהום בלתי מתוכנן של הים, הראה בתקופה האחרונה על רקע התקלה בקו הביור של אור יהודה. חופי הים נסגרו בתאריכים 18 לפברואר, 9, 16, 24 למרץ, לשלושה עד חמישה ימים בכל פעם, על פי הנחיות משרד הבריאות, מפני שעד שזה מתפזר. נכון להיום, ולאחר שהרשויות המקומיות ורשות הניקוז לא ביצעו את הצווים שהוצאו להם על ידי רשות המים, פועל במקום הקבלן מטעמה של רשות המים, שאמור להשלים את עבודות המעקף הנדרשות עד פסח. במהלך כל התקופה פועל האיגודן לשאיבת השפכים מאור יהודה באזור סכר שתולים. הפריצות של הסכר נגרמו רק במקרים של מזג אוויר סוער או הזרמות נוספות של מים או שפכים בנחל האיילון. שאילתה מספר 22. האמיני לי, רחל, אני 10 שנים ראש עיריית תל אביב יפו. אני יודע בדיוק, לא רק איזה חופים פתוחים, כמה שעות, ומי המתרחצים הקבועים שמתרחצים, שגם איתם אני רואה, מתרועע ומכיר. אלא מאי? בעונה שאיננה עונת הרחצה, הרבה פחות אנשים מתרחצים, כי מעט מאוד אנשים מתרחצים. אבל את העובדות האלה גם את יודעת וגם אני יודע, וגם כל התושבים פה יודעים שנמצאים פה. תשובת ראש העירייה לשאילתה מספר 22. לא קיים תיק רווחה בעירייה, אלא קיים מנהל השירותים החברתיים המספק שירותי רווחה מהמתקדמים והמורכבים ביותר בארץ, והוא מנוהל באופן מקצועי ביותר, כפי שרבים מכם התרשמו בסיורים שנערכו לאחרונה. יושבת ראש המועצה, הגברת יעל דיין, התבקשה על ידי ללוות ולייעץ בתחום הזה, כהמשך לפעילותה בקדנציה הקודמת, כסגנית ראש העירייה האחראית על התחום, לכשיהיה, כך זה היה בעבר, לכשיהיה צורך במינוי ומתן סמכויות למי מחברי המועצה בתחום הזה, הדבר יובא לדיון במוסדות העירייה המוסמכים, כפי שמבוצע תמיד. תודה רבה. אנחנו עוברים להצעות לסדר. ראשונת המציעות, גברת שולה אגמי, אכפת, המחלקה לילדים. שרה, אני מבקשת... יושבת ראש המועצה, ראש העירייה, מנכ״ל, יועץ המשפטי, חבריי במועצה. מאחר ששכחתי את ההצעה, אז אני אתמקד בכמה דברים
טוב, מאחר ששכחתי את ההצעה, כי אני באה מירושלים, לא שמתי לב, אז אני אתמקד בכמה דברים, ויש לי כמה נתונים. את כל הנתונים אני אעביר לחברי המועצה מחר במשרדים שלכם. אז אני רוצה לדבר על אכפת. אכפת, בעבר קראו לזה קידום נוער, המחלקה לקידום נוער. היא אחראית על מועדוני הנוער בעיר, פנימיות יש ברשותה ומועדוניות. בשנת תשס"ח, מתוך 647 בני הנוער שנשרו ממערכת החינוך, שולבו 416 בני נוער במסגרת שמפעילה אכפת, או במקומות עבודה, או שילבו בחזרה בבתי ספר. 59 מתוכם שהו במסגרות מרחיקות כמו כלא, או שעזבו את העיר במהלך השנה. 172 בני נוער נותרו ללא, לצערנו, ללא מסגרת, אם כי אני מדגישה שגם בני הנוער שלא שולבו במסגרות היו בקשר טיפולי עם המחלקה, בדרך כלל באמצעות מדריך נוער. אני חושבת שאכפת היא מקור גאווה לעירייה, ואני מבקשת להודות לראש העירייה שמקיים מערכת כזו למען הילדים והנוער בסיכון בעיר שלנו, ועל המאמצים שהעירייה משקיעה על מנת להציל בני נוער יהודים כערבים שאינם לומדים במערכת החינוך ומפעילה את אכפת למענם. נתונים אלה שאני מספרת לכם מה קורה במחלקה כזו טובה, כזו נהדרת, מצביעה על העבודה הקשה שמבצעים עובדי המחלקה הנפלאים, שפועלים במסירות ובאהבה. המחלקה הזו עובדת עם אוכלוסייה שמהקשות ביותר, אוכלוסייה שחלק גדול מהמערכות כבר ויתרו עליהם, ובאכפת נלחמים על כל אחד. אני לא צריכה להגיד לכם שכל נער שמצליחים להחזיר אותו למסלול חיים נורמטיבי, זה הצלת חיים, וזאת משימה מאוד קשה. המחלקה הזו עובדת מהבוקר עד הלילה, ובפנימיות גם 24 שעות ביממה ללא חופשים. אני פונה מכאן לכולנו, למען נדע לשמור על הפנינה הזו שיש לנו בעיר, לאור מה שקורה היום עם כל הנוער. יש לנו עוד מה לעשות, עוד הרבה. שנעמיק את התוכניות המניעה של המחלקה, שנצליח לפעול בתוך בתי הספר לאתר נוער בסיכון ולמנוע את נשארותו ואת הידרדרותו לסמים ולאלכוהול. השנה הוחלט על מספר קיצוצים במחלקה שיש קושי להתמודד איתם. ראש העירייה הביע את נכונותו במידת האפשר לבדוק כיצד ניתן לשמר את השירותים הקיימים. לאור הקיצוצים שניתנו בכל המוסדות העירייה, אני מבינה את הצורך להידוק החגורה בתקופה הזאת. אך עדיין אני מבקשת לבחון את הדברים לעומק, במיוחד במחלקה חשובה זו. אני מציעה לקיים דיון בהנהלת העירייה או בפורום מקצועי אחר שבו יוצגו הפעילויות של המחלקה ולגבש תוכנית איך ניתן לשמר את השירותים הקיימים הניתנים במחלקה ולהימנע מקיצוצים. לסיום, אני מזמינה אתכם, חברי המועצה, להצטרף לסיור שאני מארגנת בקרוב באכפת, לבוא ולהכיר מקרוב את המחלקה המקסימה הזו ולקחת חלק בפיתוח בשירותים למען אותם ילדים ונוער שצריכים אותנו. על תאריך המועד אני אודיע בהמשך, ונתונים לגבי אכפת אני אעביר כבר מחר לכל חברי המועצה. תודה רבה. העבודה שעושה אכפת היא באמת עבודת קודש, וכמו כל דבר שאנחנו עושים, אנחנו לא עושים מספיק, ואנחנו נשמח לדון בהנהלת העירייה ולקבל את ההצעה, אם במידה ויש, איך בכל זאת ניתן לעשות את מה שצריך לעשות כדי להוסיף. ואני מציע לקבל את ההצעה של שולה לדון בעניין בהנהלת העירייה. בהצבעה.
הצבעת? לבני בבייוף, גפן, תמר, רובן, מטל, אחמד, חנה, דן, נגד, נמנעים, מדואל, יואב, יעל, מנוח. ההחלטה שהתקבלה להעביר את ההצעה לוועדת הנהלה, אני אבקש את הרב שלמה זעפרני, בבקשה, נושא ההצעה לסדר חנייה בכחול לבן. הנהלת האופוזיציה, אדוני ראש העיר, חברי מועצה נכבדים, רחובות רבים בעירנו מסומנים משני עבריהם בצבע כחול לבן בהסדר ובאופן שבצד אחד ניתן לחנות בתשלום עד לשעה 7 או 7:30, אני לא יודע בדיוק בצורה מדויקת, ובצד השני ניתן להחנות בתשלום רק עד לשעה 17:00, ומשעה זאת ואילך החנייה שמורה לתושבי האזור, דבר שהוא לכשעצמו מבורך. בכל מקטע של מדרכה מוצב עמוד עם שלט המביא לידיעת החונים שמותרת החנייה רק עד לשעה 17:00. במשך שנות כהונתי במועצה פנו ללשכתי אזרחים רבים, תושבי העיר או תושבים הבאים בשעריה, אשר אינם מיודעים להסדר זה, מחנים את רכבם בשעות שלאחר השעה 17:00 או לפני כן, וזה נמשך אחרי הזמן הזה, ובבואם שוב לרכבם מוצאים הם דוח הודעת כנס על חנייה בשעה אסורה. הסדר חנייה זה פגום ומטעה עד למאוד, וגורם הטרדה לציבור הנהגים. לא ייתכן שבכל חנייה בכחול לבן יחויב הנהג לגשת לקצה הרחוב ולקרוא מה כתוב בשילוט, ובפרט בשעות חשיכה, גשם וכדומה, ודבר זה מהווה פיתיון גדול והכשלה לקבלת כנס. אשר על כן, ברצוני להציע לדון בנושא זה בוועדת תנועה וחנייה למציאת הסדר שונה בצבע או בדרך חוקית אחרת לנושא. תודה. טוב, משה, אני עונה. אתה רוצה לענות? אנחנו מקבלים את ההצעה לדון בזה, אנחנו ממילא דנים בזה ומבקשים פתרון חוקי ומשפטי מטעם משרד התחבורה, היות והדבר הזה יכול להיפטר רק לאחר שיפטר העניין המשפטי. יש פה בעיה משפטית שחייבת לקבל הביטוי דרך חקיקה עם תמיכה של משרד התחבורה, כדי שניתן יהיה להבדיל בין שני הסוגים באמצעות צבע אחר. אז אנחנו נטפל בזה. אז מה אתה רוצה שנצביע? המועצה קוראת וזה למצוא פתרון למשרד התחבורה, אנחנו עובדים על זה ממילא. ההצעה שעומדת להצבעה להעביר את הנושא לוועדת תנועה וחנייה, מי בעד? זה בדיוק מה שיבדק בוועדת תנועה וחנייה שתדון בנושא הזה ושאליה יוזמנו כולם. ניתנה תשובה אחת על ידי חבר אחד. יש מציע אחד ויש... בסדר, תעלה תקרא.
חברות וחברים, האנומליה שנמצאת כאן סביב ההצעות לסדר היום צריך פעם אחת ולתמיד לסדר את המבוכה שסובבת אותה. יש סעיף בתוספת השנייה שאומר כיצד... אתה עכשיו מדבר. זה באקספוזיציה שלי. אני מדבר על זה שאני רוצה שההצעה הזאת תידון. סיבת ההתנגדות היא זאת שהמציע של ההצעה ביקש להעביר אותה לוועדת תנועה וחנייה, ובעוד שהוא אמור להעלות אותה לסדר היום. אם מישהו מתנגד, הוא יכול לקחת את רשות הדיבור. אני מתנגד לזה שזה יעבור לוועדה לתנועה וחנייה, כי אני חושב שיש הרבה מאוד מחברות וחברי המועצה שמכירים את הבעיה הזאת על בשרם. יש כאלה שמכירים אותה מאוד מאוד באינטימיות, ואני חושב שיש הרבה מאוד שאנחנו יכולים ללמוד על הנושא הזה, גם משיתוף וגם מדיון של חברי המועצה בסוגיה, ולכן אני מתנגד להצעה להעביר את זה לוועדת התנועה והחנייה, ומבקש במקום זאת להוסיף את הנושא על סדר היום ולדון בו בהמשך בסוף סדר היום של הישיבה הנוכחית. תודה רבה. ההצעה מעולה כאן היא להעביר את זה, כפי שאמרתי, ועדת תנועה וחנייה. מי בעד? בעד. יעל רון, שולה, שולי, צלאוי, מלה, יעקב, אלון, סף, יניב, ספני, אני, כלומר, בבעיות, יפן, גובל, מוטל, כלומר, אחמד, חנה, גל, מי נגד? נגד הצעה. חבר המועצה שמואל מזרחי מבקש לרשום לפנינו ולפני מר טיומקין שהחברים שיחפצו בכך יוזמנו לוועדת תנועה וחנייה כאשר הנושא יידון בה. הצעה לסדר הבאה, אורן לדיאנסקי, חינוך לאהבת בעלי חיים ואכיפת חוקים המגנים על זכויות כבסיס לחברה בני אדם מתוקנת.